היי בנות, תודה שחזרתם לעוד סרטון שלי וברוכות הבאות לכל המצטרפות החדשות לערוץ. אני רוצה להכיר לכן שתי חברות חדשות שלי שהיה לי איתן רומן מתמשך. נעים מאוד, מגי אחת, ונעים מאוד, מגי שתיים. הן מיוחדות, הן מושלמות, הן מדהימות, והן לא מתעייפות כל כך מהר. אז מה בדיוק הסיפור כאן? מיד אנחנו מתחילות. אתם מכירות את זה שבמשך השנים אנחנו עובדות עם כל מיני סוגים של פצירות, להחליק, לשייף, כל הפינישים הסופיים שלנו. מה שלא אהבתי בהם, כי השתמשתי עם חוסר ברירה ותמיד ניסיתי למצוא את הסוג היותר טוב, אבל מה שעצבן אותי גם, שהם נוטים להתכופף יותר מדי, ולפעמים אתן מכירות את זה שלפעמים אתן משייפות וזה מחליק כזה וזה זז כזה וזה מאוד עצבן, או יותר גרוע, אני מקווה שיש פה קצת, כן, אני מקווה שהמצלמה יכולה להראות את זה. הנה למשל כאן שיש כאן חורים מסוימים, שזה כבר נתקע לי בציפורן, גם כאן בפינה, וזה קצת מעצבן. גם הרכות של זה, תמיד רציתי פצירה שיותר מסיבית בעדי, יותר חזקה, וכמובן שרמת השינון שלה תואמת לעבודה שלנו. האמת שעד היום לא מצאתי פצירה כזאת, ואני עובדת הרבה מאוד שנים בתחום, וכל פעם הייתי מחליפה, הייתי קונה מזה, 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 כל פעם הייתי, עד שקיבלתי את הפצירה הזאת. ואני יודעת שהרבה ממכן שואלות על הפצירה הזאת, הפצירה השחורה. טוב, תקשיבו, היא מושלמת, היא על השולחן שלי 3 שנים, אתן יכולות לראות איך היא נראית. זו הפצירה שלי, שגם אני עבדתי איתה וגם התלמידות שלי עבדו איתה. כמה שניסיתי למצוא את היצרן, לא את היבואן, לא את המשווק, את היצרן של הפצירה הזאת, לא הצלחתי. עד שבערך לפני 3 חודשים הצלחנו להגיע לפצירה שהיא מאוד דומה לזאתי. אבל כמובן שצריך לשפצר אותה וצריך לשדרג אותה שתתאים לנו. אני לא יכולה לקבל פצירה ממפעל שלא מתאימה לעבודה שלנו. ועברתי כמה שלבים שאני הולכת להראות לכם את כל השלבים האלו, ואת זאת פסלתי ואת זאת פסלתי, ואתם המשכתם לשאול מה עם הפצירה ומתי היא תהיה, וכל פעם שקיבלתי, כי צריך להמתין זמן עד שזה מגיע מחול, כל פעם לא הייתי מרוצה מחדש, אם זה האובי, אם זה השינון, אם זה הספוג עצמו, כל פעם לא הייתי מרוצה עד שסוף סוף קיבלתי אותן. ותקשיבו, זה התאהבות, זה התאהבות טוטלית. אני בטוחה שכל מי שתיגע בזה תתמכר אליהן. סוף סוף פצירה שהיא הרבה יותר חזקה, יותר מסיבית, רמת השינון שלה. עכשיו, למה זה מגי 1 ומגי 2? אגב, אם לא אמרתי, קראתי להן מגי, כי הפצירות האלו, תמיד קראתי להן מגה גטור. מי שעוקבת אחריי בסרטונים, יודעת שאני קוראת להן מגה גטור. לפעמים בנות קוראות לזה ספוג או ספונג' או כל מיני שמות כאלו, אני תמיד קראתי להם מגה גטור, ובגלל המגה גטור אז החלטתי לקצר את זה ולקרוא לשתי החמודות האלו מגי, והן פשוט מדהימות. עכשיו, כדי באמת להראות לכם את כל התהליך, כי אני כבר מבינה שאני חופרת, כי יש מישהי מאחורי המצלמה שעושה לי את התנועות האלו, אז אנחנו כבר נעבור לסרטון ואני אראה לכם את כל השלבים שבהם התחלתי עם הפצירה שלי עד שהגעתי למגי 1 ומגי 2. אז בואו נתחיל לא מהסוף אלא מההתחלה. אז כמו שאמרתי, קודם כל התחלתי עם הפצירה הזאתי, מגה גטור כמובן, ומאוד מאוד אהבתי אותה, וכמו שאמרתי לכם, לא הצלחתי לאתר את היצרן. לאחר מכן קיבלתי מהמפעל את הפצירה הזאת, אז שהשחור לא יטעה אתכם, כי אותי הוא לא יטעה. אז רמת השינון ממש לא אהבתי אותה, והאובי שלה, אני הייתי בשוק, כי תסתכלו את האובי, אי אפשר לקחת אובי כזה ולשייף ציפורן, זה מאוד מאוד קשה. אז ממש פסלתי אותה לגמרי וביקשתי קודם כל להקטין בשורה אחת את המגה גטור. לאחר מכן הם שלחו לי את המגה גטור הזה. אז אוקיי, הם הקטינו את זה וזה הרבה יותר נוח. היא גמישה, היא לא גמישה, היא מאוד חזקה, וזה מה שאני אוהבת בניגוד לפצירות האלו שמתקפלות לנו כשאנחנו משייפות.
מצד אחד השינון שלה מאוד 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 עדין, זאת אומרת ברמה שהיא ממש גרועה לי לעבודה, והצד השני שלה הוא גס בטירוף. וכשאני לוקחת בצד שהוא גס על הציפורן, זה ממש משפשף לי את האור וזה לא נעים. אז גם פסלתי אותה. לאחר מכן קיבלתי אותה, שזאת כבר הייתה קצת יותר משודרגת, אבל עדיין הצד הזה היה לי יותר מדי עדין, ובגלל שהוא היה יותר מדי עדין, אז לא הרגשתי שהוא עושה לי באמת איזושהי עבודה. את רמת השינון מכאן הם הורידו טיפה, אבל עדיין לא אהבתי את רמת השינון הזו. זאת אומרת, בנות, תסתכלו כמה תהליכים אני עוברת על מנת להגיע למוצר מוגמר. אין מצב כזה. וכשאני הייתי בשלבים האלו, באמת קיבלתי הרבה מאוד טלפונים, רחלי, מאיפה הפצירה השחורה? אני עובדת רק שאני באמת באמת מרגישה שזה בסדר, רק אז אפשר לשחרר מוצר. אני חושבת שככה צריך לעשות מכל הבחינות. אז המשכתי הלאה, אז המשכתי כמו שאמרתי לזאתי, ולאחר מכן עברתי למוצר הכמעט מוגמר, אבל אפשר להגיד שהוא כבר המוצר הסופי, מכיוון שרמת השינון ירדה לי כמו שרציתי, העובי הוא בסדר, הרמה של החוזק של הפצירה שלא ניתן לקופף אותה כשאני משייפת היא מצוינת, והייתי מאוד מרוצה. אבל אז עלה לי רעיון אחר בראש. אני באמת רוצה ששני שלבים מכאן יהיו אותו דבר. זאת אומרת, אתם בטח מכירות את זה שאתם קונות פצירה, בצד אחד הוא אחר, הוא טיפה יותר גס, נגיד לא ברמה הזאת, בצד אחד הוא יותר עדין, ובדרך כלל תמיד אנחנו משתמשות בצד אחד יותר מהצד הזה. למה? חבל על הכסף. למה אני צריכה לקנות פצירה ולהשתמש בזה יותר ולא בזה יותר? אז לא הסכמתי. ולכן באמת הוצאתי את המגי 1 ואת המגי 2. מה בעצם ההבדל ביניהם? קודם כל אתן רואות את רמת השינון. מגי 1 היא 180 על 240, ומגי 2 היא 120 על 240. מגי 1, שני הצדדים שלה אותו דבר. למי שמעוניינת באותו צד אותו דבר, יש לפעמים חלקים בעבודה שאני לא מעוניינת להסתכל על היד שלי כשאני באה ולוקחת את המגה גטור על הציפורן. אני יודעת ששני הצדדים אותו דבר, אני לא צריכה להסתכל, זה הגס, זה הדין, אוקיי, אז אני באה עם זה. לא, אותו צד, אותה מגי, אותו דבר. הצד השני, שגם חשוב שהיא תהיה על השולחן, הצד הזה הוא עדין, הוא הרבה יותר עדין כמובן מה-180, וזה טיפלה, טיפלה, יותר גס, לא ברמה כזאתי, טיפלה יותר גס למי שרוצה קצת יותר צירה יותר מסיבית, יותר גסה, בפינישים סופיים בצורה כזאת, אז היא יכולה לקבל את מגי 2. זאת אומרת, אני לא חשבתי שאפשר לוותר על אחת מהם. אני חושבת שרצוי ששתי פצירות כאלו יהיו על שולחן העבודה, וזה מה שאני הולכת באמת לעשות אצלי על שולחן העבודה. אני רוצה גם את המגי 1 וגם את המגי 2. אז המגי, כמו שאמרתי, הגיע מהמילה מגה גטו, כמו שקראתי לראש קרחת, בגלל הקרחת שלו בקצה, וזה נכנס יופי בישראל. והראש מניקור עיראקי, אתן יודעות גם למה קראתי לו כך, זה לא סוד. וזה המוצר השלישי שאני מאוד שמחה להגיד שבאמת עבדתי עליו קשה, זו מגי. ואני בטוחה שרק מלהרגיש אותה ולהחזיק אותה ביד אפשר להבין שפצירה כזאת היא פצירה חזקה וטובה לעבודה בבניית ציפורניים, לא בציפורן טבעית, בבניית ציפורניים. אז אני מאוד מקווה שנהניתם מהסרטון, וסוף סוף יש לנו פצירה מעולה, ולא הדבר הזה שמתקפל ונאכל ולא נשאר לאורך זמן. לא שהן גרועות, אבל זה מעצבן, תסכימו איתי, להוציא כסף, והן נאכלות יותר מדי מהר ומתקפלות לפעמים כשאנחנו משייפות ולא ממש עושות את העבודה. אז באמת מכל הלב, בעיניי שתי הפצירות האלו רומן מתמשך כמו שאמרתי, אבל הן שוות, הן באמת שוות. אז תודה שצפיתן ונתראה בסרטון הבא.